אני אביחי, הבן של אלי כהן מוידאו טייפ סגנון טבעי. היום אני מלמד אתכם איך תוקעים בשופר. אני קודם מסביר את השפתיים, אחר כך אני שם את השופר על השפתיים, נשב חזק, אני נשב חזק עד שאני מצליח, הנה כך. עוד קצת עמת. קצת. שמעתם איך תוקעים בשופר, שתהיה לכם שנה טובה ומתוקה, ואז עד להתראות.